שלום לכם וצהריים טובים. זהו רגע המבחן הגדול של גוש השינוי. מאתמול בערב, כאשר המנדט להרכבת הממשלה הופקד בידי יאיר לפיד, חובת ההוכחה היא על ראשי גוש השינוי. הם יצטרכו להקים ממשלה מהר ככל האפשר. זה לא יהיה פשוט, אבל האינטרס המשותף של הזזת נתניהו הוא הדבק שמאחד אותם. אנחנו בימים דרמטיים, אולי ימים של שינוי פוליטי גדול. כאן בפרלמנט צהריים נביא מיד את כל ההתפתחויות האחרונות במסע ומתן הקואליציוני המואץ לממשלת שינוי ובמהלכי הבלימה של נתניהו מהצד השני. איתי באולפן יניר קוזין. שלום מזל. שלום יניר. ונדב אלימלך שיעשה לנו סדר בלוח הזמנים הפוליטי. שלום נדב. שלום מזל, שלום יניר, שלום לצופים שלנו. כן, אז יאיר לפיד קיבל את המנדט אתמול, ו-28 הימים שלו יצאו לדרך. למעשה, היום האחרון ללפיד, למנדט של לפיד, הוא השניים ביוני. ליל רביעי וחמישי, יש לו זמן, עד אז הוא ינסה להרכיב ממשלה כמה שיותר מהר, והמטרה של בנט ושל לפיד, להקים ממשלה כבר בימים הקרובים, בשבועות הקרובים, ולא לחכות לרגע האחרון, פוחדים ממוקשים נוספים שיצוצו. אז האפשרות הראשונה באמת שאנחנו מסתכלים על הלוז הפוליטי שלנו, הוא הקמת ממשלה, ממשלת השינוי, אותו ממשלה, שכבר חבר כנסת אחד מימינה אמר שהוא התנגד לה, אז כדי שלא יצביעו עוד כאלו אחרים מימינה נגד, רוצים להקים כמה שיותר מהר. אם הם לא יצליחו ב-28 הימים הללו להקים ממשלה, הנשיא יחזיר את המנדט לכנסת, יגיד לכנסת, אתם, אחד מתוך 120 חברי הכנסת, רשאי להגיש לי 61 חתימות ולהגיד שהוא מצליח להקים ממשלה. זה קרה לנו לאחר מועד ב' של הבחירות, ספטמבר 2019, ואם גם זה לא יקרה, אז אנחנו מגיעים לבחירות חמישיות, וזה ממש נמצא בפתח. אבל אתם יודעים, בסופו של דבר, ברגע שמגיעים לתאום, אז מתחילים להתכוונן שם, ואולי תקום ממשלה אחרת לגמרי. הלו"ז הפוליטי שלנו להיום, מזל מאוד מעניין, כי ממש בשעה הזו נפגשים ראשי בלוק הימין, למעט סמוטריץ', נתניהו החרדים כאן בלשכת ראש הממשלה. סמוטריץ' נהדר, התגובה, כי הוא לא חש בטוב. זו נקודה מעניינת למה הוא באמת לא מגיע. בשעה 4, ישיבת סיעת של הליכוד במרכז הארץ. נתניהו רוצה לכנס את כל חברי הליכוד, לדבר איתם בדיוק בשעה הזו, לתת להם אפשרות לדבר, לפתוח, להגיב, כי את יודעת, בליכוד כבר יש מי שאומרים שהם בדרך לאופוזיציה, הם כבר לא יהיו חלק מהקואליציה הבאה, הם רואים את זה ממש קרוב, אז נתניהו רוצה לוודא שכולם נמצאים קרוב אליו ואף אחד לא יבגוד בו, ורוצה לתת להם לדבר. ובשעה 8, מי שמחזיק במנדט וינסה להרכיב ממשלה, יאיר לפיד ידבר לראשונה כשהמנדט בידיו. מזל. תודה רבה, נדב. וכמו שאומר נדב, בסיעת הליכוד לא שקט, גם בקרב ראשי סניפים, פעילים מרכזיים, ההבנה היא שהם בדרך לאופוזיציה. זו הסיבה שנתניהו יכנס היום בשעה 4 במלון קרלטון בתל אביב את חברי הסיעה. אנחנו יודעים שיש להם 30 מנדטים. עם כל הסיעה הזאת, הוא כנראה, כפי שהדברים מסתמנים, יכול למצוא את עצמו באופוזיציה בעוד זמן לא רע, ויניר, וזה... שלום. אנחנו מדברים על זה... זה נורמלי. לא שוויון נפש, אנחנו מדברים על סוף עידן נתניהו כבר שנתיים מאז כל מערכות הבחירות האחרונות, וזה הכי קרוב. את אומרת, לדעתי, משהו כמו כבר חודש, שנתניהו הכי קרוב לאבד את השלטון. נכון. והנה, זה באמת קורה בפועל, עם איבוד המנדט, שזה היה הסמל הראשון, ותחילת המגעים בגוש השינוי. עכשיו תראי, זה באמת שנתניהו התרחק מהשלטון שלו, אבל כדי שזה בסוף יסתיים בממשלה חדשה, אנחנו עוד רחוקים משם. יש עוד כמה וכמה דברים שצריכים ללמד. בראש ובראשונה בגוש השינוי צריכים לסגור את עניין התיקים. כשהבלם, לדעתי, אני חוזר ואומר את זה, היא איילת שקד, צריך למצוא את התפקיד שיניח את דעתה, לסיים מה שנקרא את ניסיונות המרד בתוך ימינה, נדבר על זה אולי עוד מעט. כן, אני שמעתי הבוקר שההצעה שהיא קיבלה זה להיות שרת הבינוי והשיכון, כי תיק, קודם כל תיק הפנים מרב מיכאלי לא מוותרת עליו, ותיק המשפטים, המקום שהיא רצתה לחזור אליו, חזק בידיים של גדעון סער. אז אני... מה, יוכל לפוצץ הכל? שמעתי על עוד אפשרות אחת, והיא אפשרות
שהיא לא לגמרי רחוקה מהילד שקד, וזה התיק לביטחון פנים. למה? קודם כל, התיק לביטחון פנים מחייב על פי חוק מקום אחד בקבינט, בקבינט המדיני ביטחוני. כבר, אם תרצי, אתה כבר נראה אחרת. אולי תמצא את עצמה כיושבת ראש הכנסת. קשה לי להאמין שהילד שקד תסכים להיות יושבת ראש הכנסת. התיק הזה של המשרד לביטחון פנים, אגב, הילד שקד רצתה אותו ב-2015. בכל מקרה, זה אבן הנגף הראשונה שצריכים לפתור. ברגע שיפתרו את זה, הדברים קצת נפתחים. אגב, מזל, בגלל שיש כל הזמן איזה שהם דיבורים על כך שיכול להיות מרד, שימי לב לחלוקת התיקים. אם מדברים על 24 שרים בממשלה הזאת, 8 תיקים הולכים לימינה ותקווה חדשה. על 12 חברי כנסת, 8 תפקידי שרים. זה מתחיל להזכיר את מה שהיה פה עם כחול לבן באפריטטיות. הורדת, אני מבינה כבר את עמיחי שיקלי, שהוא עומד על דעתו. צריך לומר, גם הבוקר הוא מציית שהוא מתכוון להצביע נגד הממשלה הזאת, נדב. כמה בנט צריך להיות מוטרד מעוד חברי כנסת שימרדו? תראי, בנט נפגש השבוע עם כל הסיעה שלו, ניסה לוודא שבאמת אף אחד לא מנסה להרוק. הייתה שיחה מאוד קשה עם עמיחי שיקלי על העניין הזה, ניסה להבין מה יקרה אחרי ההצבעה הזאת. בהצבעה הזאת על הקמת הממשלה הוא מתנגד, אבל מה יקרה בהמשך? האם הוא יצביע יחד עם הקואליציה? זה עוד כל אחד פחות, עוד כל אחד שצריך של הרשימה המשותפת או של רם. גם בסביבת עידית סילמן אומרים שהיא לגמרי עם בנט, גם שקד מובירה אתמול בפוסט ארוך שהיא מגבה את בנט, כי בנט עשה הכל כדי להרכיב ממשלה, אבל עדיין, ככל שהזמן יחלוף וככל שנראה הפגנות לצד הבתים שלהם, אז הלחץ יגבר, וזה ממש... לכן הם ממהרים, ויניר, מה קורה עם אביר קארה? קיבל הצעה או לא קיבל הצעה מנתניהו? אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות, אבל... לעולם לא נדע. לעולם לא נדע. בוא נאמר ככה, אביר קארה טוען, והוא הפיץ את זה בקבוצת הוואטסאפ של ימינה, שהוא קיבל הצעה להיפגש עם ראש הממשלה נתניהו, בהצעה להתמנות לשר הכלכלה, לקבל שריון לכנסת בשתי הכנסות הבאות, כלומר בבחירות, להביא אנשים שהוא רוצה פנימה ועוד הרבה מאוד תקציבים. איך הוא כתב? כל מה שאני רוצה לגבי רפורמת העצמאים, אני יכול לקבל. כאמור, שולח את זה בימינה, להראות את זה. מוציא מכתב רשמי לראש הממשלה נתניהו, שבו הוא אומר, נכשלת בכל פרמטר ופרמטר, ואתה רק תוקף אותנו ואני לא רוצה. ואז הליכוד מוציא הודעה שמעולם איש לא פנה לאביר קארה. כך שאנחנו לא נדע אף פעם עד הסוף. בכל מקרה, יניר, אבל באיזו ממשלה הוא יהיה שר הכלכלה? אין ממשלה, אין 61, אז באיזו ממשלה? זה בכל מקרה. אין 61. טוב, אלה ההתפתחויות לפי שעה. אם יהיו עוד, אתם מוזמנים כמובן. אני רוצה התפתחות אחת, היא לא קשורה לפוליטיקה, אבל היא באמת חשובה, אחרי כל ההפגנות שראינו של יושבי ראש, סליחה, של אגודות הנכים ועמותות הנכים, אז עכשיו יוצאת הודעה משר הביטחון על כך שהגיעו לאיזושהי הסכמה בין ראש איגוד הנכים לבין שר האוצר לבין שר הביטחון, כדי בעצם לקדם את הרפורמה של, איך נאמר, הם קוראים לזה רפורמת נפש אחת, של אופן אישור הזכאות לנכות וגם כל הדברים. Okay, ואנחנו נעסוק בכך כמובן בהרחבה בהמשך. יניר קוזין, נדב אלימלך, תודה רבה לשניכם. אנחנו ממשיכים עכשיו עם הפוליטיקה שלנו, ומצטרף אלינו חיים רמון, לשעבר המשנה לראש הממשלה ושר המשפטים. שלום לך. שלום מזל, שלום לצופים. אז בוא תאריך עכשיו, אתה יודע, זה משתנה מרגע לרגע, מה הסיכוי שממשלת השינוי תקום? מתכוונת לממשלת רק לא ביבי. כן. אז ממשלת רק לא ביבי. בשמה מכובס ממשלת השינוי, כן. אני לא עוסק במושגים מכובסים. כל אחד יכול לקרוא, הקואליציה היא קואליציית רק לא ביבי, שזה בסדר גמור, אבל בוא נאמר את האמת, אין שום דבר אחר שמחבר את השעטנז הזה, אבל אני כרגע סופר, ואני חושב שחיבור וחיסור אני יודע, כרגע, על פי עמדותיהם, יש 59 נגד בנט כראש ממשלה, לעומת 57 בעד. אני יודע שלא עוסקים בזה. איך הגעת ל-59? אני אגיע לך. המשותפת אומרת וחוזרת ואומרת שהיא לא תצביע בעד בנט כראש ממשלה. היא חוזרת ואומרת שהיא לא תחליף איימן עודה ניסח את זה, שהיא לא תחליף גזען בגזען. ולפי, לגבי מנסור עבאס, הוא מתבקש לא להצביע בעד, אלא להיות מבחוץ. זאת אומרת, להימנע ולאפשר. בנסיבות האלה, אלה המספרים. ולכן אני, למרות כל הדחיפה של כולם, אני מאוד מאוד סקפטי
שהממשלה הזאת באמת יכולה לקום, אני אתן דוגמה איזה בעיות יש בממשלה הזאת, והסיכוי לבחירות חמישיות הם הרבה יותר גדולים מאשר שתקום ממשלת בנט. יש אפשרות להקים ממשלת רק לא ביבי, אבל כך, בשם כך, בנט לא צריך לפקוט על הכאוס ולתאר מצב נורא שעומד להיות אם הוא יעמוד, אם ילכו לבחירות חמישיות. כל מה שהוא צריך זה ראש הסיעה של 6 מנדטים להודיע שהוא מאפשר ללפיד להרכיב ממשלה, כי אם לפיד יעמוד בראש, המשותפת תתמוך. ולכן אני כרגע לא רואה את הרוב, אולי הוא ישתנה. כרגע, לפי מה שאומרים, יש רוב נגד הממשלה הזאת. אוקיי, אז אני כן, אוקיי, תן דוגמה לבעיות שיכולות לצוץ. בעיות. השבוע הצביעו תקווה חדשה וימינה, ובחלק מהמקרים גם אביגדור ליברמן, בעד מהפכה בעניינים המשפטיים, שאני, כמובן, אני בעדה, לא אכנס לנושאים האלה, 3 חוקים מאוד חשובים בעיניי, שיחזירו את הריבונות לעם. מרץ, העבודה וגם לפיד, רואים בחוקים האלה לא פחות מאסון מאשר פגיעה. אבל הם לא התעסקו עם זה, הם אומרים שהם לא התעסקו עם הדברים האלה, כל המוקשים יהיו בעול. זאת אומרת, יהיו, סליחה, החוקים האלה נמצאים בכנסת. נכון, זה המוקשים. מה שאת אומרת, הם נמצאים בשולחן הכנסת. אוקיי. עכשיו, בשביל שלא התעסקו איתם, גדעון סער וימינה צריכים להגיד, סליחה, אנחנו מקפיאים את החוקים האלה, ונשאר הסטטוס קוו. 100%, אני לא שמעתי אותם אומרים את זה, אני לא יודע אם הם יאמרו את זה, אבל יכול להיות שהדיבר הראשון של רק לא ביבי, גובר על כל עניין. אבל אנחנו רואים שכן, זה ברור שכן. לא ברור לך? הם השבוע, סליחה, בוועדה המסדרת. הם הצביעו בוועדה המסדרת, אבל אוקיי. אבל זה עוד לא קמה עדיין ממשלה. היה פילוג, סליחה, אבל היה פילוג. אבל זה עוד לא ממשלה. הם הבינו, הרי גדעון סער ו... גדעון סער הוא לא אידיוט, הוא אדם מאוד מנוסה. אבל אני כן רוצה, נכון, אבל אני רוצה לקחת אותך קצת למקרו. אתה מסתכל על התקופה הזאת, אתה מסתכל על הימים האלה בכנסת, על האירוע באמת בלתי נתפס של ראש ממשלה שיכול להיות פה עם 6 מנדטים, ואתה אומר, מה, לאן זה עוד יכול להגיע? האם ממשלה כזאת, אם תקום למרות מה שאתה אומר, בכלל יכולה לשרוד? לממשלה הזאת אין שום סיכוי לשרוד. מי שמכיר קצת כנסת יודע שחיי היום-יום יהיו גיהנום. זו ממשלה שאורך ימיה, אם היא תקום, שאני מטיל ספק גדול, אורך חייה יהיה מאוד קצר. ואם יאיר לפיד רוצה להיות ראש ממשלה, אני מציע לו לעשות עם בנט רוטציה של חודשיים, או 3 חודשים, אחרת הוא לא יראה את בלפור מבפנים. אוקיי, ואני רוצה לשאול אותך על בנט, על ה... זו ממשלת שעטנז שלא תחזיק מעמד. אוקיי, עכשיו בנט, האדם בנט, שיודע שהוא הולך להיות ראש ממשלה, אבל הוא הולך להיות ראש ממשלה עם 6 מנדטים מאחוריו, עם תמיכה ציבורית שהיא, בוא נאמר, מאוד מאוד דלילה, מה זה אומר על האישיות שלו, על האדם הזה? אני לא בוחן כליות בלב. לא, על האישיות הציבורית שלו, כי אנחנו יודעים שלמשל, אתה יודע... אני חושב שמה שבנט עושה, או באיזה ריצת אמוק, מה שבנט עושה, אומר, אני מאמין שאני ראש ממשלה שנה, שנתיים, וגם אם אחרי זה אני אסיים את חיי הפוליטיות, חיים רמון? בשיא המשפט איבדנו את חיים רמון, אנחנו מיד ננסה לחדש את הקשר. פוליטים שווה שתמונתי. טוב, אנחנו, כן, חיים רמון, תודה רבה, הקו שלנו השתבש, אבל אני חושבת שאת עיקר הדברים שמענו. אנחנו רוצים לעבור לפאנל הפוליטי שלנו, ואומרים שלום ליועץ האסטרטגי ליאור חורב. שלום ליאור. שלום, שלום, צהריים טובים. ושלום גם לאיתן זליגר, יועץ אסטרטגי, שותף בזליגר שומרון תקשורת. אהלן.
אני מתחילה איתך, איתן, אני עקפתי אחרי הציוצים שלך אתמול, אתה מאוד כועס על נפתלי בנט. אני חושב שאתה יודע, כל מי שמגיע ממחנה של נפתלי בנט חייב לקרוס עליו, כל מי שהאמין למילה ימינה בשם של המפלגה שלו חייב לקרוס עליו, אנחנו חשבנו עד היום, אני מדבר, אני עזבי, אני לא העניין, אני מדבר על אנשים מאוד קרובים שבאזורי הלשכה של נפתלי בנט, אני אגדיר אותם ככה, שהיו עד היום בטוחים שמדובר על גאון פוליטי, שממקסם משישה או שבעה מנדטים להגיע לראשות ממשלה, שיביא כל גוש הימין איתו, כן רוטציה עם נתניהו, לא רוטציה עם נתניהו, אבל יביא את כל גוש הימין איתו, שישמור על כל העקרונות שהוא עצמו אמר עליהם, בסוף מדובר כנראה על נוכל פוליטי, נוכל פוליטי מהרמה, מהדרגה הראשונה שהייתה פה, לא היו נוכלים כאלה. אני יודע שחלק מהאנשים שמאוד רוצים להעיף את נתניהו, שאיפה מאוד לגיטימית בעיניי, אחרי כל כך הרבה שנים, אחרי לטענתם נזק שהוא עשה, זה בסדר גמור, צריך להבין, המחיר הזה של הנוכלות הפוליטית הזאת, זוהי רק ההתחלה של מערכת פשוט בלתי אפשרית, אין סיבה לקיים מערכות בחירות, אין סיבה לנהל קמפיינים, אין סיבה לעשות שום דבר, אם בן אדם עומד ואומר יום לפני הבחירות, שדברים שהוא לא יעשה, אבל זה לא רק האמירות, ההבטחות. אבל כולם הפרו הבטחות. נכון, נכון. אבל הוא גם אמר שהוא לא הולך לבחירות חמישיות. נכון, אבל כן, אבל צריך להבין, הכל בסדר, אבל אם מרץ תנהל קמפיין מחר בבוקר נגד נישואים אזרחיים, את תחשבי שהם הפרו כל הבטחה עקרונית, כי זה ה-DNA של המפלגה שלהם. יש הבדל בין הפרות הבטחות, וכולם מפירים הבטחות, כי כולם רוצים למנוע בחירות חמישיות, שאיפה בהחלט לגיטימית. אבל להפר הבטחות כל כך בסיסיות בתפיסה של המפלגה שלו, ואני עוד לא מדבר על הדברים שחיים רמון אמר, על התעוזה הזאת עם 2-3 אחוזי תמיכה בעם, אוקיי, אז בוא, הנקודה הזאת ברורה, ליאור חורב, ולמה כן בעצם, למה זה, אז ברור שזה חוקי וזה אפשרי, השאלה אם זה לא עובר את מרחב הלגיטימיות, הסבירות, שאדם באמת, אם היו 7 מנדטים, יכול להיות 6 מנדטים, הוא הולך להיות ראש ממשלה. רוב האנשים לא רצו אותו ראש ממשלה, למה כן? קודם כל אני חושב שזה חורג ממתחם הסבירות. צריך להיות עם יושר אינטלקטואלי. אני מאוד שמח על כל שנייה שמקרבת את קיצו, את קץ שלטונו של בנימין נתניהו, ועדיין אני חושב שיושרה אינטלקטואלית מחייבת לבוא ולומר שאדם עם 6 מנדטים בשיטת משטר קואליציונית לא ראוי שיכהן כראש ממשלה. 1. 2. לא ראוי שאדם יפר את התחייבותו לבוחר. זה לא היה ראוי כשאורלי לוי אבקסיס עשתה את זה, זה לא היה ראוי כשבני גנץ וגבי אשכנזי עשו את זה, ואני מניח שזה גם לא ראוי היום. אבל אני כן רוצה לשאול אותך ותגיד לי במה זה שונה, כי אתה עבדת עם אריאל שרון, היית חלק מפורום החווה, ואריאל שרון, למרות משאל המתפקדים, למרות הבטחות שלו, הוא כן ביצע את תוכנית ההתנתקות ואחר כך פילג את הליכוד. במה זה שונה? כי לאריאל שרון הייתה הרבה יותר אולי תמיכה ציבורית, כי הוא הגיע ל-40 מנדטים, אז למה זה שונה? לא, זה שונה. אני חושב שכאן, זו בדיוק נקודת הדמיון, דווקא עם מה שנפתלי בנט עושה. אנחנו נמצאים, גם ההתנתקות, בסופו של דבר, שרון העדיף את מה שהוא האמין שזה טובת המדינה וביטחונה על פני הבטחותיו לבוחר, גם כשהוא אמר דין נצרים כדין תל אביב. ונפתלי בנט, אני מקווה, שעושה את הצעד המאוד בעייתי שלו, כי הוא מבין שהמשך שלטונו של נתניהו פוגע פגיעה אנושה בביטחון הלאומי, במרקם החיים ובדמוקרטיה הישראלית. אני חושב שצעדים קיצוניים פוליטיים יכולים לעשות בתנאים קיצוניים. אני חושב שאנחנו בדיוק בעיצומה של תקופה מאוד קיצונית, שבה ראש ממשלת ישראל מנהל מלחמת חורמה נגד תשתיות המשטר הדמוקרטי שבזכותם הוא נבחר. ומבחינה היסטורית, נפתלי בנט עושה צעד אמיץ, מבחינה פוליטית הוא עושה צעד אוקיי, בלתי נסבל. אוקיי, אז בוא נשמע את, בוא רגע נעצור כדי לשמוע את נפתלי בנט אתמול, יש כאלה שאומרים נאום מבוהל, יש כאלה שאומרו נאום אמיץ, אלה היו הדברים. ביממה האחרונה עשינו ניסיון אחרון להותיר עוד פתח לממשלת ימין, אבל נתניהו פרק עלינו את הדלת. עכשיו מסתכלים קדימה. יש שתי אופציות, לדהור לבחירות חמישיות ושישיות ושביעיות שפשוט יחריבו את המדינה, או להקים ממשלת חירום רחבה, מאתגרת אמנם, אבל כזאת שתוציא את העגלה מהבוץ. זהו, שתי אופציות, או בחירות
או ממשלת חירום. אני מעדיף להוציא את העגלה מהבוץ במקום שהיא תתחפר ותטביע את כולנו. ביממה האחרונה עשינו ניסיון אחרון. טוב, אלה הדברים. איתן, אני מבינה שהוא לא שכנע אותך, אבל הוא מציג פה תמונת מצב שאפשר אולי להתחבר אליה. כי הוא אומר גם ליאור חורב, אנחנו באירוע קיצוני, אז אולי צריך שמישהו ישחרר פה את העגלה הזאת. אז צריך להגיד שני דברים. אחד, גם נפתלי בנט לא אומר את מה שליאור חורב אומר, שנתניהו מסוכן לעם ישראל, וכל הדברים שחלק מאנשים כמו ליאור חורב, או מהמחנה הזה, אומרים, אלא הוא ממש לא מגיע לשם, הוא מגיע לממשלה חמישית, לבחירות חמישיות, שזה הסכנה המיידית שלו. והדבר הכי מרכזי הוא, שראש ממשלה, החלטה כזאת שעוברת באמת את כל לא רק מתחם הסבירות, כל המחנה שלו, צריך להבין, המחנה הדתי-לאומי שהצביע לו, הרבנים שתמכו בו, ותמכו בו עדיין רבנים, כל האנשים האלה אומרים לו, התעתקתי? כן, אנחנו איתך, איתן. כי מבחינתי התעתקתי, אבל בסדר. לא, התעתקת, אתה איתנו. אני איתכם. אז כל השנים האלה שאומרים את הדברים האלה, פשוט נגד הנושא הזה. עכשיו תראו, יכול להיות מאוד שתקום פה ממשלה, כי יש חלום אחד גדול, ופה צריך לתת נקודה ציון לשבח לאנשי מפלגות השמאל. הם החליטו שיש מטרה אחת ועליה מתאחדים, למדו את זה דרך אגב מהימין, עד היום הימין ידע להתאחד סביב מטרה אחת ולא עשה את זה. אבל כמו שאמר חיים רמון, המטרה הזאת מושגת ביום הראשון של השבעת הממשלה. מחרת היום הראשון הולכת להיות פה אנדרלמוסיה פוליטית, ובאמת שבר דמוקרטי, שמי שעשה אותו זה נפתלי בנט. ליאור, אתה חושב שהממשלה הזאת תוכל לשרוד מעבר לכמה חודשים שרמון קוצב לה? אתה קודם כל חושב שהיא יכולה לקום? כי עוד לא כמה, אנחנו פה כבר מברכים על המוגמר. בזאת את מכירה את עמדתי, אני עקבי בה בחודשים האחרונים, אני עדיין חושב שאנחנו קרובים יותר לבחירות חמישיות מאשר להרכבתה של ממשלה. אני לא בטוח שנפתלי בנט יבוא עם יותר ממחצית הנדוניה של ימינה, ובמקרה כזה לא רק שהוא לא יוכל להיות ראש ממשלה, אלא לממשלה הזו לא יהיה רוב. מי שגם חושב שלממשלה הזאת ייכנסו העבודה ומרץ, שהדגל שלהם מונח על רבע התורן, גם טועה פה טעות מרה, אז אני עוד הרבה יותר פסימי מחברי, אבל, ואני מסכים גם לדבר נוסף. הדבר ראשון שנפתלי בנט יעשה, אם וכאשר יישב בבלפור, זה שהוא ינסה להרחיב את בסיס הממשלה בתוך כמה חודשים, וישבור דרך זה את עקרון הפריטטי. אני לא מציע לאף אחד לבנות על נפתלי בנט, בסופו של דבר עמדותיו, הן לא חופפות את העמדות של ברבית השותפים, והוא וגדעון סער ינסו לשנות את הרכב הממשלה, לצרף אליה את ידות. אבל יהיה להם מנגנון של פריטטיות, של וטו, נכון. של, יודע, מעכשיו רבים על שליטה. אבל בדבר אחד, בדבר אחד חברי טועה. אי אפשר לייחס לנפתלי בנט ולגדעון סער טיפשות פוליטית. להפך, אני חושב שמה שיקרה, שגדעון סער ונפתלי בנט, ביום שלאחר כינון הממשלה, אם יכן תקום, הם יבססו רוב מימין על ידי אותם חלקים מאוד נרחבים בליכוד, שירגישו חופש פעולה מוחלט ביום שנתניהו איננו עוד ראש הממשלה, ויכול מאוד להיות שהם יביאו הצבעת אמון בהרכב חדש של הכנסת, של הממשלה, אל הכנסת. אז מה יגידו בשמאל? זה תהיה גנבת ממשלת שמאל. לכן אמרתי, אני שמח מאוד מקץ שלטונו של נתניהו. אבל מי שצריך להיות מוטרד הכי הרבה ביום הזה, זה דווקא המרכז שמאל, יאיר לפיד, הורוויץ, מרב מיכאלי. מי שבונה על גדעון סער ונפתלי בנט, לדעתי עושה טעות מרה. איתן, מה אתה חושב? מה תהיה? כן. אני חייב לחזק פה את ליאור, מי שנכנס לאירוע בנוכלות פוליטית, שלא יתפלא שהוא יתפלך עליו, עוד יהיה געגועים, זה קורה בישראל או בכל העולם, מהר מאוד, געגועים למנהיג הקודם. אז אני רוצה לשאול אותך על נתניהו. אנחנו מתגעגעים ליושרה של נתניהו. מה אתה חושב יקרה עם הליכוד ועם נתניהו? כי אנחנו מבינים שהוא כנראה ילך לאופוזיציה. במידה ותקום ממשלה, ועוד פעם, זה בהחלט תלוי פה על קרעו של חבר כנסת אחד למעשה, חבר כנסת אחד לפה ולשם ישנה את התמונה, אבל במידה ותקום ממשלה, אני חושב שנתניהו ימשיך לקיים כיושב-ראש האופוזיציה בליכוד, הוא מספיק חזק כדי שאם אפשר להדיח אותו, הדבר היחיד שגדעון סער ונפתלי בנט יעשו לעשות, והם יכולים אולי לעשות את זה, לפרק את הליכוד מבפנים.
מה ששרון עשה עם קדימה, הם יפרקו עם 10 חברי כנסת שיכול להיות שהם יביאו אותו. כן, זה קשה לי להאמין. כן. זה חשוב לו גם למשפט, זה חשוב לו גם למשפט להיות עדיין יושב ראש האופוזיציה, וזה חשוב לו גם ברמה הציבורית. כן, טוב, ימים יגידו, ימים דרמטיים, היסטוריים, אולי של שינוי. אנחנו נמתין ונראה את ההתפתחויות. תודה רבה לשניכם, ליאור חורב, איתן זליגר. אנחנו נשארים בהתפתחויות הפוליטיות ובסערה בחברה הדתית-לאומית. שם ניטש ויכוח חריף בין תומכי בנט והניסיון להקים ממשלת אחדות, ובין תומכי מפלגת הציונות הדתית, שתוקפים את בנט וימינה בנושא הזה. אנחנו פונים עכשיו לראש מדור תקשורת בפורום להסכמה אזרחית, מוטי שקלר, לשעבר מנכ״ל רשות השידור, הרשות השנייה ויושב ראש ערוץ 20. שלום לך, מוטי. שלום וברכה. אני לא זוכרת, אולי אתה זוכר, אירוע כל כך נפיץ בציונות הדתית. ואנחנו לפני הסערה הגדולה אולי, שהאירוע יקרה. משום שאנחנו במשך הרבה זמן לא שמנו לב לשינויים שחלים בתוך החברה הדתית הלאומית. היא כבר לא מקשה אחת ולא אור אחד. ובמקרה הזה בא לידי ביטוי שני המחנות. יש המחנה התורני שרואה את העולם דרך הפריזמה הערכית שלו, שהוא יותר ארץ ישראל, והחברה הדתית הלאומית כחזית הכל. מול הגישה שהיא המסכם בעיניי של הציונות הדתית, שחיה בעולם שבו יש הרבה ערכים שסוגרים זה את זה, ומנסים כל הזמן לשקלל או לחפש את רב החיבור בין הערכים השונים. ולכן זה די טבעי להם גם לחבור לקבוצות שם לאו דווקא ימניות. כי לנגד עיניהם עומד גם המרכיב החברתי התרבותי כערך משמעותי, לא פחות מערך של הציונות. ופה עוד נוצר הפילוג, או תקריא לזה הדינמיקה הנפיצה הקיימת היום. ולא בכדי, יש מפלגה שקוראים לה נפתלי בנט, קוראים לה ימינה, לבין המחנה שאני קורא לזה, נכנס אליו את התואר של הציונות הדתית. ולאן כל זה יכול להתגלגל? כי זה נקודה שבה המחלוקת בעצם תהפוך להיות משהו פרקטי. חלק כנראה ייכנס לממשלה, חלק יישאר באופוזיציה. היא קיימת בכל התחומים, היא קיימת בתחום החינוכי, שזרמים חינוכיים שונים לשתי הקבוצות הללו. היא קיימת ביחס להתיישבות, ואפילו בתוך ההתיישבות, יש יישובים עם פרופיל יותר תורני מול פרופיל פתוח יותר. וזה מטבע הדברים, אם הפוליטיקה היא שיקוף לתהליכים שקיימים בחיים, אז הגיע העת לפיצול הזה, לטוב ולחץ. ולכן האנשים שעומדים אחרי בנט או הבייס שלו, לא נופל מהכיסא אם הולכים... אבל מי זה הבייס של בנט? לא ברור, גם אחרי האירועים האחרונים, אנחנו שומעים שגם בתוך הבייס של בנט, שמענו קודם את איתן זליגר, יש כעס עצום, הם אומרים שהוא נוחל. אז מי זה הבייס שלו? זה מעניין שביבי, ששונה איתו 20,000 פעם, והצליח 20,000 הבטחות, לא זוכה לתואר נוחה, ואילו בנט... לא, למה? זוכה. הנסיבות, כן, מתוקף הנסיבות, שמציאות משתנה, לא יכול לממש את מה שהוא הפתיע, אז הוא הולך ועושה את הרבי מיותו מנקודת ראותו, שבעיניי זה לא רבי מיותו, זה אפילו... אתה חושב שזה תקין ש... זה מצוינת לחבור יחד. כן, אבל אתה חושב שזה תקין שעם 6 מנדטים הוא יהיה ראש ממשלה? זה כבר שאלה אחרת, זה קונסטלציה פוליטית של שיטה פוליטית מסוימת שקיימת בישראל, ומאפשרת את זה. השאלה מה הערך החשוב ביותר, ולפי זה אנשים קובעים את העמדות שלהם. בעיניי, וזה כתבתי בטור אתמול בידיעות אחרונות, הערך של ריפוי השיסוי והקרעים בחברה הישראלית הוא דבר משמעותי ביותר. כי מה אם נרוויח בסופו של דבר, אם מחר יש ממשלת ימין, כמו ששדרן ידוע קורא לזה מלא מלא. אז אוקיי, אז נאנוס את חלק מהחברה הישראלית ונתיישב בעוד יישובי ונביא למתח. שלא יודע לאן יוביל אותנו. מה יועיל אוכל... לא, אבל אתה חושב ש... מוטי, שנייה, שממשלה כזאת, שהיא בעצם כן משאירה, קודם כל את המפלגה הכי גדולה בכנסת בחוץ, היא באיזשהו אופן מחרימה אותה, כי היא מחרימה את המנהיג שלה, וגם את המפלגות החרדיות, אז אין פה איזו אחדות גדולה.
יש אני... פה, בכל זאת, יש פה איזה סוג, הפילוג יימשך רק בדרך אחרת. זה, שום דבר פה לא שלם במאה. אם היה רק ממשלת ימין, הפילוג היה משהו. אז אני חושב שהוא נוגע בנקודות מאוד מהותיות של עיצוב החברה הישראלית מסביב לחלק הלאומי, המסורתי, השמרני, או בתפיסה הליברלית שרואה את חזות הכל של מימוש העצמי והאינדיבידואל, של שוויון. ואנחנו הולכים למקומות כאלה שכמעט לא יהיה שום קונטקט בין שתי הקבוצות הללו, שתי תפיסות עולם שונות. יש מפלגות מרכזיות, כמו יש עתיד, כמו כחול לבן, וזה כך שגידון סער ובנט, שמשקלים בין ערכים האלה, הם גם שמרנים, גם לאומיים, מול הגישה הליברלית. יש פה חלון הזדמנויות שעשו להחמיץ אותה, לנסות ולממש יחד את שתי הגישות האלה, ולעשות איזה שקלו ביניהם, כמו שבני זוג עושים את זה. אז יכול להיות שהשבת לא תהיה באידיאל של המפלגות הדתיות, אבל אולי הפשרה כמו מדן, גבלזון, יבוא לידי ביטוי. מערכת החינוך שכל כניסה של טיפה יהדות, כולם צועקים הדתה, פתאום יתברר שאפשר ללמוד ציונות ויהדות יחד. כלומר, אני חושב שיש לנו פה חלון הזדמנויות לנגוע בנקודות הנפיצות ביותר שמביאות לפיצולים בכל התחומים שבהם אנחנו עושים, שהם רק תוצאה של אותו ויכוח קשה שקיים בחברה הישראלית היום בין הגישה השמרנית והליברלית. ופה יש הזדמנות. ואתה צופה שהממשלה הזאת אם תקום, תוכל לשרוד לאורך ימים? מה צופה? כולנו פה מזוהים, ואנחנו יודעים מה אנחנו מזוהים. הרגשה שלי, כמו זה נשמע מליצי מידה, אבל כשיש משבר, יש צמיחה, ואנחנו נזכר את זה. מוטי שקר, אנחנו מאוד מודים לך על הדברים האלה. תודה, יום טוב. מכאן אנחנו ממשיכים למה שקורה ברעם. אתמול אמר יושב ראש המפלגה מנסור עבאס, שישתף פעולה עם כל מי שיקבל את המנדט. מצטרף אלינו בעניין הזה עורך הדין שועה מנסור, ראש עיריית טייבה, ומי שחיבר לדבריו בין רעם ליאיר לפיד. שלום לך. שלום לך ולכל הצופים. אז אין ספק שמנסור עבאס הוא אחד הכוכבים הגדולים של השנים האחרונות בפוליטיקה הישראלית ובטח של הימים האלה. מה מצב יחסיו נכון להיום לאור ההתפתחויות האחרונות עם נתניהו? קודם כל צריך לברך על העובדה המוגמרת שנתניהו לא הצליח להרכיב ממשלה מהרבה סיבות. אחד הסיבות הישירות אינן המפלגות הערביות, לרבות רעם. מנסור אמר את זה בהילי שנה, אני לא בכיס של אף אחד, והוכיח את זה פעמיים. בפעם הראשונה בוועדה המסדרת, ובפעם השנייה עכשיו בהמלצות. אז בעצם מה שאתה אומר, נתניהו, מנסור עבאס, כבר לא, זה לא הדבר המעניין, יש דברים אחרים שהם על הפרק. אני לא מדבר בשמו של מנסור, אבל דה פקטו, עובדות בשטח מדברות, בוועדה המסדרת, רעם הצביעה נגד ההצעה של נתניהו מפלגת הליכוד, ועכשיו בהמלצות גם כן, ההמלצות היו ברורות. אני חושב שהגיעה העת שתהיה אחדות בתוך העם, בכל הקשת הפוליטית והחברתית, ערבים כיהודים. לצערי, אחרי 16 שנה, ראש הממשלה הוכיח שאין לו כל דאגה למגזר הערבי, להפך הוא היה ראש הממשלה הכי גרוע שהתייחס למגזר הערבי, ואני חושב שהמנדט שקיבלו המפלגות הערביות והצבעה, המחאה הייתה ברורה, רוצים אינטגרציה, להשתלב ולקבל זכויות. אוקיי, אז בוא נדבר על יאיר לפיד, שם אתה רואה אופק של שיתוף פעולה פורה? איך בכלל נוצר הקשר ביניהם? איך חיברת בין לפיד למנסור? תראי, זה לא סוד כבר, עוד בטרם הבחירות, אני יזמתי את הפגישה, אני בקשר הדוק אישי עם שניהם, הן עם יאיר והן עם מנסור, אז חיברתי אותם לפני הבחירות, הייתה ישיבה מאוד חיובית, סוכמו דברים התחלתיים בעניין הזה, אני אמרתי מלכה תחילה שרעם לא תלך עם נתניהו, לא בגלל שהם לא רוצים, הציבור לא נתן להם מנדט כדי ללכת עם נתניהו. אבל היה כל הזמן נראה שמנסור עבאס מאוד מאוד רוצה דווקא ללכת עם נתניהו והחרדים, זה היה הרושם.
תראי, מה שבטוח שהציבור שהצביע לצורך אינטגרציה וקבלת זכויות, ואת יודעת מה, אנחנו מדברים על דברים בסיסיים בכל מדינה מתוקנת ש-16 שנה לא קיבלנו אותם. אוקיי, אז בוא, עם הפנים קדימה, מה הוא ביקש מיאיר לפיד? תראי, דברים בסיסיים, זה לא שהוא עכשיו הולך ומבקש, או המפלגות הערביות הולכות מבקשות משהו שדרקוני. דיור, פתירת בעיות. לא, אבל זה משהו כללי, דיור. מה חוק קמיניץ, מה? חוק קמיניץ, תקציבים לרשויות הערביות, צמצום פערים בין המגזר הערבי ליהודי בחינוך, דברים בסיסיים שבמדינה מתוקנת לא היינו צריכים לבקש אותם אפילו. זה מגיע obvious. אוקיי, תגיד, יאיר לפיד, כן ונכון, לתת אותם, כי הוא רואה, לפחות בדברים, בהיכרות אישית איתו, הוא רואה בחברה הערבית חלק בלתי נפרד מהמדינה הזאת. נכון, אבל יאיר לפיד לא בא לבד, יש איתו את בנט, אז איך זה מסתדר? עוד פעם, אני יכול להגיד לך דבר אחד, לטנגו צריך שתיים. מי שרוצה את הקול של המפלגות הערביות, צריך לרקוד אותם במנגינה שלהן. והמנגינה שלנו, הזכויות שלנו. ואנחנו, וזה הוכיח גם כן, זה ההימצאות של סמודריץ' וההקצנה, אנשים שמדברים עלינו כטרוריסטים, והוא הטרוריסט הראשון, אז ברור לך שאף אחד לא יסכים שישבו אותו במפלגה. ואם בנט ינהג באותו מנהג, גם אותו יחס יקבל. זה אחד פלוס אחד ששווה שתיים. יש לך הסבר מדוע מנסור עבאס מתעקש להצביע או בעד או נגד? הוא אומר, אנחנו לא נימנע, אנחנו לא נשב בחוץ, אנחנו לא נעלם, אנחנו או שנצביע בעד הממשלה או נגד. למה זה חשוב לו? עכשיו אני אגיד לך משהו לא מידיעה אישית, אלא כאילו מה שאני מנתח את העניין. מי שרוצה להיות משפיע בפוליטיקה הישראלית, או בכלל בפוליטיקה, הוא צריך לדבוק בעקרונות שלו. כי עקרונות לא מוכרים כל יום ושני. וצריך לדבר בלשון צחה ורפה. ומנסור מדבר בלשון צחה. את עמדתו הוא אומר, ואת יודעת מה? ועל זה הוא קיבל מנדט מאוד חזק ותקדימי במגזר הערבי. ולמה חשוב לו? מה אכפת לו לקבל את... לא, אבל יש פה איזה ניואנס. מה אכפת לו לקבל את כל הדברים האלה? ולהימנע. למה הוא רוצה שזה יהיה פומבי? הוא לא רוצה יחסים נסתרים. הוא רוצה יחסים רשמיים. או שאני אצביע בעד, או שאני אצביע נגד. למה? כי הבחירות האלה, מנסור, שיצא לציבור, הוא יצא במצע ברור, שמירה על העקרונות הלאומיות והדתיות, והשגת האינטרסים של המיעוט הערבי במדינה. ואלה שני עקרונות, זה הלשון שהוא מדבר בה, הוא לא מתבייש בזה, הוא אמר את זה אחרי הבחירות, והוא דבק בזה, והוא משדר מאוד אמינות בדביקות שלו, בעקרונות נכון. שלו. איך אתה רואה את היחסים בינו לבין הרשימה המשותפת? כי אנחנו רואים בחודשים האחרונים, בבחירות, אחרי הבחירות, את האיבה שיש שם. אז אתה רואה כולם יחד בממשלת לפיד-בנט, בנט-לפיד? תראי, מחלוקות פוליטיות הן דבר לגיטימי, והן כל אחד מהם בא מסכולה אחרת, עם האידיאולוגיה אחרת, מנסור עבאס ורע"מ באים עם האידיאולוגיה והרקע. אבל למה שלא יאחדו כוחות כולם? יגידו, הנה, אלה הדרישות, החברה הערבית היא חברה ערבית, היא לא... א', אני אישית בעד ההפרדה בין הכוחות, למה? כי כל אחד מייצג זרם ואידיאולוגיה שונה, והזרמים האלה לא התאחדו כבר כמה פעמים, היה הרבה מחלוקות ביניהם, והגיע הזמן שכל אחד יציע לציבור את המצע שלו. מנסור מציע את האידיאולוגיה והאסכולה שלו, שהיא בנויה על דת וכדומה, והרשימה המשותפת מבוססת על האידיאולוגיה יותר חילונית, וזה בריא. שיתמודדו ביניהם, מי ישכנע יותר את הציבור. זה נכון. ואני הצעתי להם, לשניהם הצעתי, תלכו לחפש את ה-700,000 קולות הרדומים שלא יוצאים להצביע. שם יש עוד הרבה מנדטים שאפשר לשכנע אותם. אל תתקוטטו ביניהם. כן, זה נכון שמנסור עבאס גם ידרוש, מתכוון לדרוש רשות ועדה נניח, ועדת כספים.
תראה, אני מניח שכבר הוא קיבל בוועדה המסדרת עכשיו את ראשות הוועדה לענייני המיעוט הערבי במדינה, אבל זה לגיטימי. אם אנחנו רואים מישהו עם 7 מנדטים רוצה להיות ראש ממשלה, מה אתם רואים את זה כאילו ביג דיל לקבל יושב ראש ועדה ב4 או ב8 או ב10 מנדטים? לא, ועדת כספים זה גם ועדה מאוד מאוד, אחת הוועדות החזקות ביותר בכנסת. נכון, נכון, תראי. שהחזיקו בה חרדים. כן. זה עניין של מסע ומתן, אבל אמרתי לך, אם 7 מנדטים מקבלים, מבקשים ולא מתביישים ולא ממסמסים, לבקש רשות ממשלה. רואים בזה בגדיל שמפלגה ערבית תבקל, את יודעת מה, אפילו שר האוצר אפשר לבקש, כבר עם 7 מנדטים רוצה להיות ראש ממשלה. אתה אומר, השמיים הם הגבול עם 4 מנדטים. עורך הדין שועה מנסור, תודה רבה לך. תודה לך ולכל הצופים, תודה. עכשיו אנחנו רוצים לחזור להחלטת נשיא המדינה, ראובן ריבלין, החלטה שלא הפתיעה, להטיל את המנדט להרכבת הממשלה על יאיר לפיד. אז איך מתקבלת ההחלטה, איך התקבלה ההחלטה הזאת, איך מתקבלות החלטות מהסוג הזה בבית הנשיא, עם מי הוא מתייעץ, ועד כמה הוא יכול להפעיל שיקול דעת אישי בעניין הזה. כדי לנסות לענות על כל השאלות האלה, אנחנו פונים ליונה ברטל, נשיאת המועדון המסחרי תעשייתי, ולשעבר סמנכלית בית הנשיא, בתקופת הנשיא שמעון פרס. שלום יונה. שלום מזל, מה שלומך? אני בסדר. את מסתכלת על האירועים האחרונים בבית הנשיא, ומה את יכולה לדמיין את ההתייעצויות, את הלחץ, או שזה אירוע שעובר בשקט? זה אירוע מלחיץ מאוד. אמנם פרס עם הניסיון שלו ועם כל הפרספקטיבה ההיסטורית שלו, באמת היה לו הרבה מאוד כוח והרבה מאוד לאן להשוות, אבל עדיין, לא רק במקרה הספציפי הזה שזה סופר מלחיץ, אנחנו עומדים היום במצב אחר לגמרי. היום יש קרע ענק בעם, יש שסע גדול, משהו שהוא הרבה יותר מסוכן, אני חושבת, למדינת ישראל מאשר הגרעין האיראני. וכל הכובד של ההחלטה הזאת יושבת על כתפיו של הנשיא, כי הוא מבין שהדבר הכי חשוב היום זה באמת להקים ממשלה, ממשלה שתקבל הכרעות, ממשלה שתעשה תקציב, ממשלה שבאמת קודם כל תעשה איחוי וריפוי בתוך העם. וזה לא למען הפרזה, זה אמיתי. אני בטוחה שאם פרס היה פה יושב ביחד עם רובי, והיו חושבים יחד, והיו אומרים מה באמת הכי חשוב היום. היום הכי חשוב זה לאחות את העם, להוציא אותו מהקטסטרופה של הקורונה הכלכלית, וללכת קדימה ולתת תקווה נוכח כל מה שקורה מסביב, עם איראן, עם סוריה, בעזה, ברשות הפלסטינית, ובכל העולם כולו. אבל את יודע, את אומרת, וגם מניסיונך, שזה אירוע מלחיץ, אבל על השולחן של פרס, כשהוא הטיל את מלאכת הרכבת הממשלה, אנחנו זוכרים גם על נתניהו, זה היה די ברור. לא הייתה מערכת פוליטית כל כך מורכבת, ובלי הכרעות, ומסובכת, ועוד מערכת בחירות. זה אירוע שלא זוכרים כמותו בבית הנשיא. אז עם מי הוא מתייעץ? יש לידו יועצים, נניח יועצים פוליטיים, יועצים מדיניים, איך הוא מקבל החלטה כזאת? הוא קודם כל הוא מתייעץ, הוא מתייעץ עם הרבה מאוד אנשים, גם פוליטיים, גם לא. אבל בעיקר הוא מסתכל על מה באמת חשוב. אנחנו צריכים למצוא היום את המחנה המשותף הכי רחב, במה הכי חשוב על הפרק, מה קריטי, מה עומד על הפרק וקריטי למדינת ישראל. כי יש הכל, היום יש כל כך הרבה בעיות, גם אזוריות, גם מקומיות, גם פנים ישראליות, וגם דתיות ואחרות. צריכים להבין מה באמת חשוב. ואז כשאתה יושב, כשפרס ישב עם ראשי המפלגות, אחד אחד, הוא לא רק שאל אותו במי אתה תומך. אני בטוחה גם רובי עשה את זה. הוא גם שאל אותו מה חשוב לך. הוא הראה לו מה באמת קריטי במדינה. ועכשיו בעיקר, נוכח מה שקורה,
בקרע, בשנאה, יש הזדמנות נפלאה שסוף סוף יש לגיטימציה גם להכניס מפלגות ערביות, ואולי יהיה לנו שר ערבי סוף סוף, זה רק יכול לעשות טוב, זה באמת רגע של חסד, וצריכים לקחת את זה למקומות הנכונים. אבל את מודעת לכך, יונה, שיש לא מעט בציבור, שלא מרגישים שזה רגע של חסד. יש 52 מנדטים שמרגישים שהם מוחרמו. אז זה רגע של חסד, תלוי מאיזה נקודת מבט מסתכלים עליה. אבל זה לא קליר קאט, אני חושבת, מזל. זה, הם לא מרגישים שהם מוחרמו. ממש, אני לא מרגישה שמישהו מרגיש שהוא הוחרם. כל אחד הביע דעתו, הצביעו 4 פעמים, וכל אחד אמר שוב ושוב, שיש קרע, יש חצי, חצי. יש יהודים, ערבים, יש חרדים, שגם הם לא בטוחים, הם רוצים ללכת עם מי שישלוט, ואני מבינה אותם. כל אחד דואג לסקטור שלו. ולדעתך, רובי ריבלין עבר בשלום את המשוכה הזאת. למרות המורכבות, הוא הצליח לעשות את הדבר הנכון. בהחלט. אני חושבת שהוא עבר בשלום, וגם לרובי ריבלין הייתה שעה מאוד מיוחדת. זה החודשים האחרונים של הקדנציה שלו. הוא יכול היה להחליט מה שהוא רוצה, הוא לא חוזר חזרה לארנה הפוליטית, והוא עשה החלטה לדעתי נפלאה, כי בסוף הוא אמר, נתתי צ'אנס להם, רק הגיוני שאני אתן צ'אנס גם להם, ונראה מה יהיה, והבה נקווה שבאמת, כי בסוף הרי מזל את מכירה את המשחק הפוליטי, ברגע שתהיה ממשלה, ובאמת ממשלה עם בנט ולפיד וסער וכולי, האחרים יבואו גם כן. טוב, ברגע אנחנו, שתהיה ממשלה, כן, זה אנחנו נראה, כן, נראה בהמשך איך הדברים האלה התפתחו, אבל אין ספק ש... עבור נשיא המדינה רובי ריבלין, אלה היו חודשים או שנתיים, תקופה לא פשוטה של קבלת החלטות והעברת המנדט. יונה ברטל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. תודה, מזל, ובהצלחה לכולנו, לכל המשרד. אנחנו רוצים לחזור לעניין הערבי, איך התחלקו הקולות, דיברנו קודם... עסקנו קודם ברם, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על הרשימה המשותפת. שם החליטו אתמול להמליץ על יאיר לפיד, אבל הדגישו שהם לא תומכים בממשלה בראשות נפתלי בנט. אז האם יש סיכוי שברשימה המשותפת גם יתמכו מי בפנים ומי בחוץ בממשלה הזאת? כדי לענות על השאלה הזאת, מצטרף אלינו עכשיו באמצעות הטלפון, חבר הכנסת אוסאמה סעדי, מהרשימה המשותפת, שלום לך. שלום לך ומזל ולכל הצופים והצפות. היה קשה לקבל את ההחלטה הזאת אתמול? מאוד מאוד. העובדה שאנחנו ביקשנו אפילו הערכה משעה שתיים, שזה הדדליין, ביקשנו עד שעה 3, וממש קיבלנו את זה בדקה 90, אם לא בתוספת הזמן, וזה מעיד על המורכבות ועל ה... קושי בקבלת ההחלטה הזו. מצד אחד, אנחנו כל הזמן אמרנו שאנחנו רוצים לסיים ולהפיל את בנימין נתניהו, אבל לא רק בנימין נתניהו האיש, אלא בנימין נתניהו המדיניות, מדיניות ההדרה, החוקים הגזעניים ביותר נגד הציבור והחברה הערבית. ומצד שני, אנחנו רוצים לראות את האלטרנטיבה, והאלטרנטיבה שנמצאת, היא לא לפיד לבד, אלא לפיד עם בנט. ובנט ראשון. ובנט ראשון, וראינו רק לפני יומיים בוועדה המסדרת, שאיך שהם חזרו ותמכו בחוקים שאנחנו מתנגדים להם כל כך, אם זה בעניין הכשרת המאחזים הבלתי חוקיים, ואם זה בדקת ההתגברות ועונש מוות. אז מה הכריע לבסוף? מה שחריה שהיו למעשה בפנינו 3 אפשרויות, בנט שזה מבחינתנו פסול, לפיד, או החזרת המנדט כפי שגוש נתניהו ביקש. הם לא ביקשו זה סתם ככה, כי הם יודעים שבתקופה הזאת הם עדיין מחזיקים במפתחות בכנסת, במיוחד בוועדה המסדרת. הם יכולים לעשות מה שהם רוצים ב-21 הימים האלה, ואז...
ולכן זה מה שהכריע את הכף מבחינתנו, והדגשנו, איך שאמרת בפתיח שלך, שבאמת הדגשנו במכתב ששלחנו לכבוד הנשיא, שאנחנו מתנגדים ולא תומכים בממשלה בראשות... זהו, אז פה הנקודה המעניינת, מה זה אומר? שתצביעו נגד הממשלה הזאת? זה עוד לא החלטנו, אנחנו... אבל זה על הפרק? זה על הפרק? להצביע נגד? המשותפת, כן, זה על הפרק, זה עדיין תלוי מאוד בקווי היסוד, בהסכמים הקואליציונים שיהיו בין המפלגות שמרכיבות, בתוכנית ובפרוגרמה, וגם תלוי במידת ההיענות של לפיד, שאנחנו כן נפגשים איתו וכן מנהלים מסע ומתן איתו, במידת היענות שלו לדרישות של הרשימה המשותפת, שעברנו לו בין אם זה... בעניין הפלסטיני הכללי, ובין זה בצרכים של החברה הערבית, מיגור הפשעה והאלימות, אז בעצם... הכלכלית, והנגב, והכפרים הלא מוכרים. כן, האופציות שהן על השולחן זה או להצביע נגד או להימנע. אתם לא תצביעו בעד. אנחנו אמרנו להבדיל מרעם, אנחנו לא משחקים בשתי החתונות, אנחנו לא רוצים בשתי החתונות, אנחנו אמרנו מבחינתם יש קופים אדומים, אנחנו לא מוכנים בכלל לחשוב על אופציה לתמוך או להימנע אפילו לממשלה עם סמוטריץ' ועם בנגביר ונתניהו ולכן האופציה הזאת אנחנו הורדנו מהיום הראשון ולכן את האופציה הזאת הורדנו מהפרק מהיום הראשון. כן, הדברים ברורים ואנחנו כבר מתקשים לשמוע אותך, אז חבר הכנסת אוסאמה סעדי מהרשימה המשותפת, תודה רבה תודה לך. תודה לך. אנחנו ממשיכים עכשיו לעניין אחר, המחבל שביצע את הפיגוע בצומת תפוח ורצח את יהודה גואטה, זכרונו לברכה, נלכד הלילה על ידי כוחות הביטחון, אבל השאלה היא אם בכך נבלמה הסלמה מול הפלסטינים בגדה. איתנו בעניין הזה אלוף במילואים עוזי דיין, לשעבר סגן הרמטכ"ל וחבר כנסת מטעם הליכוד. שלום לך. שלום, שלום. אז אין ספק שזה היה אחד האירועים החמורים של התקופה האחרונה, עם הרבה תעוזה, תוצאות טרגיות, אבל גם יחסית מהר הצליחו ללכוד את חוליית המחבלים. לאן זה הולך לדעתך? קודם כל, יהי זכרו של גואטה ברוך, באמת פגיעה מאוד קשה וכואבת. חמור לא רק ההצלחה של הפיגוע והאבל שלנו, אלא גם זה שהוא חלק מסדרה של דברים בעורק חיים בשומרון. לאן זה הולך תלוי גם הרבה בנו בשלב הזה. כלומר, קודם כל, זה חשוב מאוד לא להשאיר תיקים פתוחים. וזה שהתיק הזה, שתפסו את המחבל, זה כבר מאוד מאוד חשוב. דרך אגב, זה לא מספיק, צריך עכשיו לראות מי היו הסייענים בדיוק. בן אדם, מחבל לא מסתובב ככה בשטח לבדו. מי עזרו לו, מה הייתה מעורבות של בני המשפחה, ולדאוג להעניש את כולם, כי זה בסופו של דבר מייצר רמה מסוימת של הרתעה. לגבי... בכלל במצב כזה מה עושים? קודם כל עושים תגבור כוחות, פשוט הרבה מאוד כוחות, צבא, משטרה, פעולות של השב"כ, מחסומים ניידים. במצב הזה גם כדאי להזכיר שהגיע הזמן ששר הביטחון יבטל את קיצור השירות, כי אנחנו לא נוכל להרשות לעצמנו לקצר שירות לחיילים סדירים לוחמים, שההורים שלהם כתוצאה מזה יצטרכו ללכת למילואים. ולהמשיך אתה בעצם מעריך שאנחנו נראה עוד ועוד אירועים כאלה, שאנחנו בפתחה אולי של איזה הסלמה? אני לא מעריך, אבל אני פשוט נערך לזה. זאת אומרת, אני בא ממקום שמעבר לערכות, אתה צריך להיות מוכן, לא מספיק מה זה עושה לך. אתה צריך להגיד מה אתה עושה עם זה. מה אתה עושה עם זה כרגע? הוא תגבור של כוחות, מחסומים ניידים, צריך להניח מצד אחד שזה עלול להמשיך, בעיקר שהפלסטינים נמצאים במין מצב כזה קצת ממולכד עם הבחירות ההזויות האלה, שהיה ברור מראש, בחירות
שהן קטלניות, יכולות להיות מבחינה פוליטית לאבו מאזן, ונוסיף לזה את המצב הפוליטי שלנו. אז אני כן רוצה לשאול אותך על זה, האם זה פקטור? האם זה פקטור בהנחה שאנחנו לקראת שינוי פוליטי אצלנו, כפי שזה מסתמן, הולכת לקום ממשלה חדשה? מה זה בדרך כלל עושה? זה לא בהכרח, אתה יודע, דברים משתנים מיד. אבל יהיה אולי ניסיון מצד חמאס, מצד גורמים אחרים לבחון גבולות? אני אגיד לך בכלל, השאלות הפוליטיות הפנים ישראליות, אנחנו חושבים שהן נורא משפיעות, אבל לא כך משפיעות. מה שמשפיע בעיקר זה כיוון שהטרור, תמיד יש לו סיבה לטרור. אם חושבים שהולכים לקראת מצב של הסדר עם הפלסטינים, אז יש סיבות טובות לחמאס לטרור. אם המצב הוא להפך קריטי והולכים למשל השלטת ביטחון ישראל יותר, הכרזה למשל בקעת ירדן ישראלית, אז יש סיבה לטרור, תמיד יש סיבות לטרור. הצבא, השב"כ, המשטרה, מה שצריכים לעשות במצב כזה, זה להתמודד עם הטרור בצורה הטובה ביותר, והמשלים שלו, שלא אמרנו קודם, הוא משלים המשפטי, כלומר, איך מגיבים עכשיו באנישה, לא רק על המחבל שתפסו אותו, אלא גם על הסייענים, ויכול להיות שבזה, כן, שאת המדיניות... כל זה בסופו של דבר אמור ליצור, אמור ליצור בסך הכל יותר הרתעה. האם זה מושלם? לא, זה לא מושלם, ואני רוצה להתייחס רק עוד לנקודה אחת. אבל אנחנו ממש חייבים, כן, בקצרה, בבקשה. שאלת הבנייה הישראלית. אני טוען שצריך לבנות את הארץ וכולי, לא בתור מראה לטרור. גם אם אין טרור צריך ליישב את הארץ, ולכן זה לא צריך להיות השיקול המוביל. אוקיי, טוב, אנחנו צריכים נערך כבר לאופוזיציה, עוזי דיין? אני, קודם כל, אני לא בכנסת, אז אני לא צריך להערך. לא, אבל אתה חלק ממפלגה. כן, אתה חלק ממפלגה. אני שואלת אותך כי הבנתי שאולי יהיו אצלכם פריימריז בקרוב, כן. א', אני מאוד מקווה שיהיו כבר פריימריז, אני חושב שצריך פריימריז לעשות בכל המפלגות, כי אחת הבעיות בכנסת, שיותר מ-80 חברי הכנסת לא נבחרו על ידי בוחרים, אלא מונו על ידי אנשים, דבר לא טוב לדמוקרטיה. אוקיי. ואני ממשיך לעשות לך הכי פשוט, אתמול היינו בבוקר עם הפגנת האנכים. אוקיי, אז אנחנו חייבים לסיים, ובדיוק זה הנושא הבא שאנחנו אמורים לדבר עליו. עוזי דיין. יש הרבה מה לעשות, ושיהיה לכולנו בהצלחה. הלוואי, עוזי דיין, תודה רבה. ולקראת סיום אנחנו רוצים להתעדכן בהתפתחויות במאבק נכי צה"ל. ואנחנו שומעים שממש לפני כשעה הושג איזשהו סיכום, אומרים שלום לאלון דהן, יושב ראש ארגון נכי צה"ל בירושלים. שלום וברכה. מה אתה יודע להגיד לנו על הסיכום שהושג? הסיכום הזה הוא בעצם תולדה של מאמצים ש... הבשילו עם השנים והולידו כל מיני פתרונות אפשריים, משמע שלאורך כל השנים ראינו שאגף השיקום נמצא במצב של חוסר תפקוד והידרדרות בהרבה תחומים, אבל מסיבות כאלה ואחרות לא תוקן הדבר, והפערים שנוצרו עם השנים יצרו מצב שהיום צריך להשקיע שם הרבה מאוד, ולצערי הרב כל ממשלה שמגיעה ורואה את הפער שנוצר בין הצרכים האמיתיים לבין היכולת למלא אותם בכל תקציב שעובר, הפער הזה הוא לפעמים פער קשה למימוש. ומה שקרה עכשיו, בעקבות המקרה הטרגי של איציק סעידיאן ועוד, זה שבעצם הבקשות האלה הפכו להיות, לשבת על אוזן יותר קשבת, בוא נאמר את זה כך. המקרה של סעידיאן וההפגנות וכל המחאה שנולדה בעקבות האירוע הטרגי הזה, הולידו איזושהי תשומת לב ציבורית יותר משמעותית ויותר נכונה ומדויקת למאבק שלנו ולהצהרה הגדולה שמלווה אותנו כבר הרבה שנים, שאיציק הוא רק אחד מהנפגעים שלה, וכעת בעצם... אבל זה מה, זה הסכם היסטורי, היית אומר? או
או שיש פה עוד הרבה מה לשפר? להתחשב בעובדה שבמשך כל השנים האלה לא הגענו לשום הסכם, אז כל הסכם הוא הסכם היסטורי. ההסכם הזה הוא לא מלא, הוא לא שלם, אבל הוא בפירוש מביא בשורה טובה לנכים, שחלק מהבעיות שלנו יכולות להיפטר, וחלק אחר יש איזשהו מתווה שיכול להביא אותנו אל איזושהי רגיעה כלשהי ואיזושהי נחלה. אבל זה עדיין רחוק מלמצות את כל הפתרונות לכל הבעיות הקיימות באגף. מדובר על התחלה טובה, זה היסטורי במובן הזה ששום צעד כזה לא נעשה בשנים האחרונות בכלל באגף השיקום, וזה היסטורי במובן הזה שנכים שכבר מלווים את אגף השיקום, ואגף השיקום מלווה אותם עשרות בשנים, לא זכו לראות כזה סל הטבות מתממש בחייהם. טוב, עם ההתפתחות החיובית הזאת אנחנו נסיים. נקווה שהיא תהיה חיובית. כן, בהחלט. באופטימיות זהירה אני אומר את זה. באופטימיות זהירה, אבל זה גם משהו. אלון דן, יושב ראש ארגון נכי צה"ל בירושלים, תודה רבה. כל טוב, תודה. זהו, אנחנו סיימנו את פרלמנט הצהריים שלנו להיום ולשבוע הזה. תודה שצפיתם בנו. אנחנו נחזור לכאן שוב ביום ראשון באותו המקום ובאותה שעה. עד אז תוכלו למצוא אותנו בכל הרשתות החברתיות, בפייסבוק, בטוויטר ובטלגרם. שיהיה לכולנו סוף שבוע נעים ושקט. להתראות.